63, אבי ריקן מעלה את ביתה ירושלים ל-1-0 מול באר שבע. מיכה מעביר את הכדור הזה, מגיע לזה אבי בזמן, וזה אבי מחפש דרך לבעוט לשער, זה גם בועט. וגם כובש ב-2-1, בדקה ה-34 של המשחק. ערן זהבי לוקח את הזמן שלו עם הכדור הזה, אף אחד לא שומר עליו. הוא עצר להחליט באיזה רגל הוא עושה את זה, לא, הוא בחר בשמאל בסוף. הוא עשה עצמו בועט ברגל ימין, שחקן של בני יהודה קפץ, לקח את זה לרגל שמאל, ובעט כדור. שער מספר 4 לערן זהבי, תראו איזה הפקרות שם בצד שמאל, איפה אדרי? אדרי מאחר. בעיטה נהדרת ברגל שמאל, לא הרגל הטבעית שלו. לא, לא. אבל שער יפהפה של זהבי, 2-1. ויש לנו משחק. כל הזמן יש פה משחק.